הגת המרכזית עם המטריות. עכשיו יש יותר אור, אפשר לצלם טוב יותר. הנה שיבה מצד שמאל וגנגה על התנין מצד ימין. אפשר לראות את האלה גנגה מצד ימין, ועכשיו פשוט יש יותר אור, וזה הצילום הקלאסי של ורנסי. ורנסי זה מסתיים. כן. זה הצילום. ועודת המוסולים, הכל פה מוצא. היה פה מרמון יפה יפה, אחר כך זה השתלנו. Now you can take the pictures of all these things. Now you can take. You can take. יורים ודרך הסמטאות אסור לצלם. פה עדיין מותר לצלם הכל. אנחנו מיד יורים. זה הבית שלנו. הכל מאה. עצים לשריפת המתים. הנה סלו. ברוח באפר של גופות, הוא רוצה כסף כי הוא רוצה לקנות משהו, אבל שיבה, לפי הסימנים כאן, חסיד של האל, שיבה. אחרונים